הנה, שמתי בטח. אני חושב את הגלגסתי בטח. כן. ארוחת השיר מזמור לדודי. נכון, נכון. שיר אחד. שיר אחד. לגילה לילים מנשה יפה עם מאות ראשי יהודה מחוקים מאוסף אצל ילדון השכנמי על פשעי תורריה ולבני מצווה כמחים אדום הלא לא יבטאנו לא תצא אלא מצוותם אבנן וזה מצא ראשון שאת אדם באלוהי מספן ובספצרים פון הוט מה? אני רואה כן, ואחרון מי? אילה, אילה. אילה אמרנו פה. אה, אוקיי. זה אתה. אריה. נא וסי. דיקים, אני איזה בצלת. כמה זה? אהות?